טוב, בסייעתא דשמיא, אנחנו בשיעור השישי של הביטחון בספר המספיק לעובדי השם לרבנו אברהם בן הרמב"ם. זה ספר שמחלק את דרגות הביטחון. אנחנו היינו בדרגה העליונה. אנחנו בעמוד צדי ה' בספרים הדקים, לא בספרים האלה, בספרים האלה זה משהו אחר. התוכן שונה גם. המילים שונות, לא התוכן. כן, התרגום. זה תרגום מערבית לעברית. אנחנו בדרגה הגבוהה. יש דרגה גבוהה בביטחון, וזה מה שהוא אמר בהתחלה, שזה אנשים בסדר גודל מאוד גדול, ביטחון הנביאים הקרובים אל השכינה ותלמידיהם מן הצדיקים הישרים, והם אנשים שבדרך כלל החיים שלהם מתנהלים בצורה כזאת, שהם נוטים לסמוך על ניסים שסותרים את חוקות הטבע ועל הנפלאות התלויות בהם. אני רק אומר מה הדרגה. שימו לב, יש אנשים שהם בעצם המהלך שלהם זה ללכת במהלך של ביטחון שהוא לנטות דווקא לסמוך על הניסים שסותרים את החוקות של הטבע ועל הנפלאות התלויות בהם. הם לא רוצים ללכת בדרך הטבע. אבל אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, זה לא אומר עכשיו שזה מהלך שיכול להסתדר כל הזמן. הוא אומר שגם האנשים האלה שהם בדרגות מאוד גבוהות, והם בדרך כלל ראינו שהם עשו מעשים ופעולות שהם הפך הטבע, זה אומר שהם סומכים על הניסים בצורה ברורה. אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, אבל הם לא יכולים לעשות את זה כל הזמן. ולכן כל עוד לא השיג הנביא, אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, כל עוד לא השיג הנביא, ואין צריך לומר הצדיק הקדוש את האומץ ההוא ואת ההרגשה הנבואית במקרה מן המקרים, הרי הוא יראה לנפשו עד שתובעהו ההתגלות ותשקיט את פחדיו. אומר גם יהודי גדול הדור וגם האבות הקדושים, גם יעקב אבינו, יש פעולות שהוא עושה פעולות הפך הטבע, ויש פעולות שהוא פתאום נצמד לטבע. מה גורם לזה להשתנות? הוא אומר כשהוא פגש שהוא רצה ללכת לקראת עשיו, באותו רגע כתוב וירא יעקב מאוד ויצר לו. הוא שמע שעשיו מתחיל להגיע עם 400 איש עמו, מלחמות וזה, לא, הוא היה מוכן לדורון, תפילה, מלחמה, אבל הוא התחיל לפחד. מתי הוא נרגע? שהוא נלחם עם המלאך, לפני שהוא עבר את הנהר, הוא נלחם עם המלאך, ושם המלאך אחרי שהוא סיים את המלחמה איתו, אמר לו איך קוראים לך? אמר לו יעקב. אמר לו לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, פה הוא בישר לו את הישועה ואת הניצחון באומרו, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. מה זה ועם אנשים? אתה רבת, מה שנקרא נלחמת עם שרים, עם הקדוש ברוך הוא, כביכול עם מלאכים של הקדוש ברוך הוא, ואתה הצלחת. וגם עם אנשים. מי זה אנשים? אנשים זה אומר רש"י על המקום, עם לבן הוא כבר ניצח, ומי זה האיש הבא בתור? זה עשיו. אז כאן הוא בעצם בישר לו על הישועה עם עשיו, וזה מה שגרם ליעקב אבינו להירגע. המלאך בישר לו, ישר כוח, המלאך בישר לו שהוא ינצח. וכמו ההתגלות שבאה לאליהו בבוא שלוחי החזיה בן אחאב לקחתו. אומר אליהו הנביא, היה אליהו הנביא, דיברנו עליו בשיעור הקודם, שהוא עשה מהלכים נגד הטבע, הוא יכל להיעלם ככה בקוסמות, בלי שום בעיה. אבל שרדפו אחריו אנחנו רואים סיפורים שהוא ברח, שאחאב שלח להרוג אותו, הוא ברח לנחל כרית, שאיזבל שלך להרוג אותו, כתוב ויקום וילך אל נפשו, אפילו שרגע לפני כן הוא עשה פעולות נגד הטבע. אז מה זה הדבר הזה פתאום? פעם אחת הוא עושה נגד הטבע, פעם לא נגד הטבע, איך זה הולך, איך זה משתנה אצלו? זה מה שאומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, גם אליהו הנביא. אחרי זה כשמת אחאב, הבן שלו אחזיה נהיה מלך במקומו. אחזיה המלך, הוא כבר לא הרגיש טוב יום אחד ועמד למות. אז הוא נפל למיטה, הוא שלח שליחים, הוא לא רצה להתראות עם הנביאים. למה? הוא ידע שהנביאים לא יספרו לו סיפורים טובים. יגידו לו, תחזור בתשובה. מה זאת אומרת? עובדים עבודה זרה. תחזור בתשובה. אז הוא לא רצה. למי הוא שלח? כתוב שאחזיה ויאמר אליהם לשלוחים שלו, לכו דרשו בבעל זבוב אלוהי עקרון, אם אחייהם יכול לי זה. לכו תשאלו את העבודה זרה. ככה קראו לו בעל זבוב. הגמרא אומרת שהיה זבוב קטן. ככה זבוב, בצורת זבוב, היו שואלים אותו שאלות. אלוהי העקרון, כן, זה מצחיק, אבל ככה היה להם עבודה זרה. הגמרא אומרת שהם היו מחביאים אותו מאחורי הדלת, כדי שהנביא, כשהוא בא אליהם הביתה לבדוק אם יש עבודה זרה, הוא פותח על הדלת, זה מתחבא מאחורי הדלת. היה טריקים ושטיקים גם פעם, כמו היום. היו מחביאים את העבודה זרה.
אז הוא היה הולך לבעל זבוב, אלוהי העקרון, שיגיד לו אם הוא יחיה מהחולי הזה או ימות. ובאותו זמן, מלאך השם דיבר אל אליהו התשבי, קום מעלה לקראת מלאכי מלך שומרון, ודבר אליהם. לך תיפגש איתם, הם עכשיו בדרך למלך זבוב. לך ישר, איך שהם יוצאים, לך אליהם, תגיד להם מה שהקדוש ברוך הוא אומר. מבלי אין אלוהים בישראל, אתם הולכים לדרוש בבעל זבוב אלוהי העקרון? מה, אין אלוהים בישראל, אין הקדוש ברוך הוא, למה אתה צריך לשלוח אליו? יש לך שאלה, אתה רוצה לדעת אם תחיה או תמות, אין שום בעיה. יש אלוהים בישראל, לך, יש לך אנשים, נביאים, יכולים לספר לך איפה אתה צריך, מה יהיה איתך? מה אתה הולך לשלוח בבעל זבוב? ולכן הוא אמר לו, כה אמר השם, המיטה אשר עלית שם לא תרד ממנה, כי מות תמות. בגלל שאתה הלכת לעבודה זרה לשאול, עכשיו אתה תמות, עכשיו זה סופי. אם עד עכשיו היה איזשהו היה ואמינה לחיות, עכשיו גם את זה איבדת. ולכן אמר לו, ככה הוא מדבר, ואז פתאום הם חזרו לאחזיה, תוך שנייה, אמר להם, מה קרה, איך כזה מהר? אמרו לו, לא, אל תשאל, פגשנו איזה מישהו, אמר לנו, תקשיב, כה אמר השם, המיטה אשר עלית עליה, אתה לא תמות. אמר להם, מי זה המישהו הזה? ספרו לי איך הוא נראה. אנחנו לא יודעים איך הוא זה, אנחנו רק יודעים איך הוא נראה. הוא לבוש בגד אור, עם שיער, ועזור במותניו. קיצור, בדיוק איך שאליהו הנביא נראה. הוא אומר, זה אליהו, פגשתם את אליהו הנביא? לכו תהרגו אותו. לקח בן אדם שר 50 רמטכ"ל, קח 50 חיילים, לכו תהרגו אותו. כתוב, וישלח אליו שר 55. ואז ראו אותו בהר, הוא לא בורח, מסתכל עליהם מההר, כולם באים אליו, באים להרוג אותו. אמרו לו, המלך אמר שתרד מהר. במקום לברוח, מה הוא עושה הפעם? אומר להם, הוא לא בורח, אומר להם, אם אש אלוהים אני, כך הוא אומר להם, תרד אש מן השמיים, ותאכל אותך ואת כל 50 מי שבאת איתם. כך הוא אומר להם המשפט הזה. באותו רגע, ותרד אש מן השמיים, ותאכל אותו ואת 5. באותו שנייה, ירדה אש מן השמיים, מלכים, אני לא מספר סיפורים מההיסטוריה, זה תנ"ך מפורש. ירדה אש מהשמיים, שרפה את הרמטכ"ל של 50 איש, אותו את המפקד ואת כל 50 החיילים, באותו רגע. וישלח עוד פעם שר 50 אחר, ועוד 50. אמר לו, חזרו, נשלח עוד 50. חשב זה במקרה. עוד פעם הם הולכים אליו, אמרו לו, המלך אמר, מהר תרד. הוא אמר, רדה, בצורה מכובדת. עכשיו הם אמרו לו, מהר רדה. המלך אמר, תרד מהר, אנחנו רוצים לקחת, רצו להרוג אותו. אמר להם עוד פעם את אותו סיפור. אמר להם, אם איש אלוהים אני, תרד אש מן השמיים ותאכל אותך ואת כל 50 איש האלה. ותרד אש מן השמיים ותאכל אותו ואת כל 50. מתו עוד 50, הלך עוד פייפן. עוד 51 איש הלכו. הפעם הוא שלח עוד בן אדם, עוד 50, פעם שלישית. אבל אותו אחד קצר היה חכם, מבין שכבר זה כבר עסק מסוכן. הלך לאליהו הנביא, אמר לו, התחיל ויכרע על ברכיו, והתחנן אליו, אמר לו, תשמע, אני לא יכול לעשות כלום. המלך שלח אותי, אם אני לא בא, הוא הורג אותי. אם אני אבוא אליך, אתה הורג אותי. תשמע, תעשה טובה וזה, תרחם עליי, תרחם עלינו, אנחנו לא רוצים למות. תראה, נסה לחשוב מה לעשות. כתוב באותו רגע, וידבר מלאך השם אל אליהו, רד אותו, אל תירא מפניו. לך אליו, אל תפחד. המלך קורא לך, לך אליו, אל תפחד, הוא לא עושה לך כלום. אז עכשיו אליהו יורד באופן ברור. לכן אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, כשמגיע נבואה, אתם רואים כזה דבר, אליהו כנראה מקבל נבואה. בעיקרון במקרים הקודמים הוא לא קיבל נבואה, רדפו אחריו להורגו, והוא לא קיבל נבואה מה לעשות. אז הוא כרגע מתנהל בצורה טבעית, הוא בורח מהסכנה, אבל יש מקרים שבאמת הוא קיבל נבואה. הוא אומר לו, לך אליו, אל תפחד, הוא לא עושה לך כלום. וזה מה שהיה, הוא הלך אליו, אמר לו, מה אתה מחפש אותי? אמר לו, אני אומר לך שהשם אמר, אתה המיטה שאתה, בגלל שהלכת לשאול את העבודה זרה אם תחיה או תמות, המיטה שראלית עליה אתה לא תרד ממנה, זהו נגמר, אתה מת, וזה מה שקרה, הוא מת בסוף. זה מה שאומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, או על ידי תחבולת שמיים שתצילנו מן הפחד, אומר גם כן הנביא הזה, יכול להיות שלא יבוא איזה מלאך ויגיד לו מדויק, תקשיב, לרד אליו, אל תפחד. יכול להיות שייתן לו איזה תחבולה, וזה מה שהיה עם שמואל הנביא, שהוא אמר לו, לך תמליך את דוד למלך, בזמן ששאול מלך, אמר לו, איך אני אלך? ושמע שאול והרגני, הקדוש ברוך הוא ממליץ לו עצה, שתציל אותו מהפחד ההוא. מה הוא אומר לו? עגלת בקר תיקח בידיך ואמרת לזבוח להשם באתי, תעשה עליהם קומבינה. מה זה קומבינה? תראה, תיקח איתך בקר, תלך לבית אל. תגיד למה, ישאלו אותך מה קרה באת? תגיד להם לזבוח להשם באתי, לא קשור. אחרי שכולם בסדר, בא לזבוח וזה, אחרי זה תקרא לישי בשושו, תגיד לו קרא לכל הילדים שלו, ושם תמשך את הבן שלו למלך, אל תדאג.
זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, מה אתה מפחד? לא הבנתי, אתה הקדוש ברוך הוא, אתה אלוקים, אתה יכול להחליט שאול יכול להרוג? שמואל, מה אתה מפחד? ועוד לא רק שהקדוש ברוך הוא, כאילו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו כאילו להתקמבן. מה אתה זה? אלא רואים מכאן שהקדוש ברוך הוא גם רוצה שיתנהלו בדרך כזאת לפעמים. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לו את העצה הזאת. או ירוץ לעבדו איזו עצה שתרגיענו מפחדיו, שעל פיה ינהג, או שעליה יסמוך, אם איננו מן הנביאים. אומר, לפעמים נביא לא מקבל תמיד נבואה, אבל לפעמים הוא מקבל עצות, וכאן מגיע החלק בעצם של הביטחון בהשם, שאנחנו מחפשים אותו. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא לא יתגלה בנבואה. נבואה, אחרי שכבר מסתלקה נבואה מישראל, הנבואה נהייתה או לשוטים או לקטנים. אז לכן אין נבואה. אז מה כן יש? יש עצות שהקדוש ברוך הוא נותן. מה זה העצות? הוא מביא דוגמה מדוד המלך. דוד המלך עד לפני שנהיה נביא ממש בצורה מתמידה. כתוב שם שהוא ברח מפני שאול, הרי שאול רצה להרוג אותו. כתוב ויברח, ויקום דוד ויברח ביום ההוא מפני שאול, ויבוא אל אחיש מלך גת. ויאמרו עבדי אחיש אליו, הוא ברח לאחיש מלך גת, חשב לא מכירים אותו, פעם זה לא כמו היום, כן? תמונות, וואטסאפים, שולחים ישר, יודעים איך הוא נראה. אבל היה כמה עבדים שמכירים את דוד. הם היו האויבים של אחיש, והוא ברח לאחיש מלך גת, והיו כמה עבדים שזיהו את דוד, אמרו לו, אתה יודע מי זה? הוא הגיע ליד המלך. אמר לו, הלא זה דוד מלך הארץ. הלא לזה יענו במחולות לאמור, היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. אתה יודע מי זה? זה דוד מלך ישראל. אתה זוכר את הסיפור עם גוליית? כולם שרו. הרי למה שאול רדף אחרי דוד? למה שאול רצה להרוג את דוד? מורד במלכות. מה הוא מורד במלכות? כי היו שרים לדוד המלך, היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. מה הכוונה? אז ודוד לא מחה. דוד לא מחה על השיר, אמר, מה פתאום איך אתם מדברים ככה? המלך פה, אל תשירו לי שום שיר. זרם. אתה זורם? סימן שאתה מורד במלכות. אם אתה מורד במלכות, אתה חייב מיטה והתחיל לרדוף אותו. אבל כולם שואלים, למה דוד לא מחה באמת? אומרים שדוד הבין, לא נכון. מה זה היכה שאול באלפיו? שאול הבין, היכה שאול רק אלפים. דוד מכיר רבבות. זה שאול הבין. אז הוא אמר, בוא נמורד במלכות, איך הוא לא הגיב? דוד הבין, שאול בשביל לצאת למלחמה צריך רק אלפים. דוד צריך בשביל לצאת למלחמה צריך רבבות. אז מי יותר חזק? שאול, מה יש לי למחות? פרגנים לשאול, לא קשור אליי. אז אנחנו אומרים לכן הוא לא מחה, לא משנה. תכלס, אבל זה מה שהם אמרו לאחיש מלך גת. זה השירים, כולם שרים עליו את השיר הזה. וירא מאוד מפני אחיש מלך גת. כתוב שדוד שמע את מה שהם אומרים, ואז התחיל לפחד מאוד. לא יודע מה לעשות. הוא תקוע פה עכשיו, תכלס אין לו לאן לברוח, כן? הוא בורח ליהודים, תופסים אותו. הוא בורח לגויים. הוא נופל, מה הוא עושה? כתוב באותו רגע, וישנו את טעמו בעיניהם, ויתהולל בידם, ויטב על דלתות השער, ויורד רירו אל זקנו. שימו לב, דוד המלך מקבל, פתאום נופל, או מה שנקרא הברקה באותו רגע, שעניין של שניות, תבינו, או שתופסים אותו, הלך הבן אדם. והוא מקבל החלטה, ברגע אחד, וישנה את טעמו בעיניהם. הוא שיחק אותם משוגע. אמר, זה הרעיון היחיד שנשאר לי כרגע, שיחק אותם משוגע. והתהולל בעיניהם, התחיל לשחק אותה שיקור, ויטב על דלתות השער, התחיל לצייר על השערים, תופס משהו, מתחיל לצייר, כותב אותיות, מקשקש, שורט את השער, ויורד רירו אל זקנו. מכירים את המסכנים האלה אלה שלא נראים טוב? התחיל להוריד ריר בכוונה על הזקן, כמו המשוגעים האלה שאנחנו מכירים אותם. כתוב שם באותו רגע, ויאמר אחי של עבדיו, הנה תראו איש משתגע. למה תביאו אותו אליי? זה משוגע הזה, אתם אומרים לי, זה דוד מלך הארץ? זה משוגעים? ככה הוא נראה. ויאמר אחי של עבדיו, מה זה הדבר הזה? החסר משוגעים אני? כי הבאתם את זה להשתגע עליי? אז זה יבוא אל ביתי. למה? אומרים חז"ל, אומר הרד"ק משם המדרש, מה זה חסר משוגעים אני? מה הוא התכוון להגיד להם? מה, חסר לי משוגעים בבית שאתם מביאים לי גם אותו? אז יפה, כתוב במדרש שאשתו והבת שלו היו משוגעות, היו צועקות בבית. כתוב ברד"ק שהוא מביא בשם המדרש שהייתה אשתו וביתו משוגעות, צועקות ומשתות בתוך הבית בפנים. ודוד בחוץ משתגע ומשתגע. אומר לה, תגיד לי, אני חסר משוגעים, בבית משוגעים לי, בחוץ, תעשה לי טובה, תעיף לי אותו מפה. זה משוגע הזה. כתוב באותו רגע, וילך דוד משם וימלט מערת עדולם. אנחנו אומרים את זה כל שבת, אתם אומרים את זה בפסוקי דזמרה, מי שבא מוקדם. לדוד, בשנותו את טעמו,
לפני אבימלך ויגרשהו וילך. מי זה אבימלך? מלך פלישתים. מלך גת, קראו לו אחיש מלך גת. אבל אומר הרד"ק, וזה רש"י כבר על המקום אומר, שכמו שיש אצל גם בכל אומות העולם המלך, יש לו שם. נגיד פרעה. פרעה זה לא שם של בן אדם פרטי. זה שם של כל מי שהוא פירעונים, זה תקופת הפירעונים. כל מי שהיה מלך קראו לו פרעה. וכן על זה הדרך בכל המקומות, גם כן אצל הרומאים. יש את הקיסר, הרומי, איך קראו שם לקיסרים, נירון קיסר, לא זוכר את השם, יש להם שם שהוא הקיסר. וכן על זה הדרך גם כן לואי, יש עוד כמה מקומות בחז"ל גם. מקומות שככה קראו למלכים, וגם בפלישתים היו קוראים למלך אבימלך. אבימלך זה היה שם למלך הקבוע שהיו קוראים לו אבימלך. לא קשור לשם הפרטי שלו. יש כמה הסברים לדבר הזה, אבל לא משנה. לכן הוא אומר לדוד, בשנותו את טעמו לפני אבימלך, כשהוא שינה את הסגנון שלו, מה שנקרא את טעמו, זה שאת הסגנון התחיל להיות משוגע, ויגרשהו וילך, מה הוא אמר? עברך את השם בכל עת, תמיד תהילתו בפי. בהשם תתעלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו, גדלו להשם איתי ונאמר. התחיל להודות לקדוש ברוך הוא איך שהוא ברח, ישר, נתן פרק תהילים להשם שניצל ממוות בטוח. אז זה המהלך. אומר הקדוש ברוך הוא לפעמים גם לא מתגלה בנבואה, לא בצורה ברורה וגם לא על ידי טיפ. לפעמים הוא נותן איזשהו עצה לבן אדם, בגלל שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא נותן לו איזה רעיון באותה שנייה, שזה מה שנקרא מציל אותו באותו רגע. לכן הקדוש ברוך הוא גם כן יש מהלך כזה. אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, הווה אומר כל התולה תקוותו. עכשיו הוא מסכם את הדרגה הזאת ואומר ככה. הווה אומר, כל התולה תקוותו בניסים בלבד. עוד פעם, בלבד הכוונה בלי השתדלויות ארציות. ללא התקשרות נאותה, ללא התגלות, ללא הרגשה אלוהית לאמיתה, וללא סייעתא דשמיא, הרי הוא מתאווה למה שאיננו מתאים לו, וחוטא בחוצפה המביאה לידי חילול השם, ואין ספק שיבוא על עונשו. שמעתם? אדם שמתנהג בדרגת ביטחון גבוהה, במסלול של ניסים, לא במסלול של טבע, ללא התקשרות נאותה, זה אומר שהוא לא נביא, וזה אומר שאין לו התגלות, אין לו הרגשה אלוהית לאמיתה, אין לו סייעתא דשמיא, כמו שאמרנו, אין לו איזה טיפ או עצה שהוא קיבל מאת השם להינצל מאיזה עניין, והוא עושה מהלכים שהם מעבר לטבע, הרי הוא אומר מתאווה למה שלא מתאים לו וחוטא בחוצפה המביאה לידי חילול השם, כי ברגע שזה לא יתבצע, הוא מתנהל בצורה מעל הטבע וזה לא יקרה, זה גורם לחילול השם. ולכן הוא אומר אין ספק שיבוא על עונשו. לכן אדם שעושה כאלה מהלכים צריך לדעת שזה לא תקין. אין כזה דבר מהלכים מעל הטבע. אז לכן יש כאלה כל מיני, יש הרבה פשטים בביטחון בהשם, וזה, פה נדבר על העניין הזה. אני יודע שיש הרבה רבנים ויש הרבה דרשות ויש הרבה אחרונים ויש הרבה ראשונים ויש הרבה מהלכים, אבל צריך לדעת שיש לנו בעצם את אלה שמקבלים את ההחלטות בהלכה. איך מתנהגים בצורת ביטחון. ביטחון זה ספר הלכה, זה לא ספר מוסר. אני יודע שהוא נמצא בעמוד הספרים היהודי, מי שמחפש חובת הלבבות, או רבנו אברהם בן הרמב"ם, או כל מיני ספרים של רמב"נים בענייני אמונה וביטחון, הוא ימצא את זה בספרי המוסר. אבל זה ספר הלכה לכל דבר, איך להתנהל בכל מצב. יש ספר הלכות שלם, חובות הלבבות בפרק ד', אופני הביטחון. הכוונה הדרך לכל דבר בחיים, איך להתנהל, מה הצורה הנכונה, מה הדרך הנכונה, מה צריך לפעול, מה כבר עשית, מה לא צריך יותר, מה צריך פחות, מה נקרא דרגה נמוכה, מה נקרא דרגה גבוהה, במה אתה צריך להיות, באיזה חלק אתה עומד. יש הלכות ברורות בדבר הזה, ואדם שעושה דברים, מהלכים שלא על דרך הטבע, הוא אדם שעושה טעויות שהוא ישלם עליהם. זה מה שאומר פה רבנו אברהם בן הרמב"ם. הוא חוטא בחוצפה המביאה לידי חילול השם, ואין ספק שיבוא על עונשו, חד משמעי. לכן צריך לדעת מאוד את ההלכות בעניין הזה. וכן להפך אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, מי שביטחונו לוקה בחסר. אתה לא הבאת לנו כאן 5 חומשי תורה, איפה רב? וכן להפך, מי שביטחונו לוקה בחסר, למרות שהשם מתעלה אליו למדרגה רמה כזאת, הרי הוא ראוי לעונש ולחרון אף השם. אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, זה לא רק ככה, זה גם בהפוך. אם הקדוש ברוך הוא העלה מישהו לדרגות של ביטחון כל כך גבוהות, והוא רוצה להתנהל כמו כולם בדרך הטבעית הרגילה,
הוא אומר, גם זה הקדוש ברוך הוא לא מסכים. שמתם לב? הקדוש ברוך הוא העלה אותך לדרגות ביטחון כל כך גבוהות, הוא לא מסכים לך להישאר כמו כולם. אפילו שלכולם זה מצווה להיות במהלך הרגיל. וזה העניין, וככה צריך לעשות השתדלות. אבל אתה, היה לך מסלול אחר, הרימו אותך למדרגה יותר גבוהה, אסור לך, זה עבירה להתנהל במהלך הרגיל. וכאן אנחנו מגיעים לעניין הזה שקוראים לו ביטחון. מה זה ביטחון? אין שולחן אורוך הלכות ביטחון, למה? אמרנו כאן בהתחלה שהביטחון, יישר כוח. הביטחון, בה השם יתעלה ויתברך שמו, הוא אחת המידות התרומיות, אפילו יסוד מיסודות התורה. לכן לא חלק על חיובו אף אחד מחוקקי התורה. הוא שגור על לשון הכלל, נטוע בלב יחידי סגולה. ספרי הנביאים מלאים אותו, פסוקי התורה מורים עליו. אז לא הבנתי, זה חלק מהתורה, תעשה שולחן אורוך. זה מה שאומר רבנו אברהם בן הרמב"ם. אין שולחן אורוך לדבר הזה. אין שולחן אורוך. יש בן אדם שהוא נמצא בדרגה גבוהה, אם הוא יעשה כמו כולם, הוא יכול לקבל עונש. יש אדם שנמצא בדרגה נמוכה, אם הוא יעשה כמו הדרגה הגבוהה, הוא יקבל עונש. כל אחד לפי הדרגה שלו. כאן זה רק נתון לדרגות, זה גם לא שאלה מגדול ישראל, שימו לב. יכול להיות בן אדם פשוט, שימו לב, בן אדם פשוט, שבדרגת ביטחון הוא עובר את גדולי ישראל. אתם מאמינים לכזה דבר או לא מבין? שמעתם או לא? יש בן אדם פשוט, יש לו ביטחון בהשם יותר חזק מכל גדולי ישראל. והוא מתנהל בצורה אחרת לגמרי, לא לפי המהלך. איך אפשר לדעת? אנחנו נדבר בהמשך. אבל יש כזה דבר, וזה כל הגמרא. הגמרא אומר, מספרת על רבי יוחנן. רבי יוחנן היה גדול הדור, ורבי חנינא בן דוסה לא היה גדול הדור באותה תקופה. וכשהילד של רבי יוחנן חלה, הגיעו כל החכמים לבקרו, וכל מי שהיה מגיע אמר, תברך אותו, תברך אותו. והוא היה מתפלל עליו, רבי יוחנן מתפלל, לא עוזר. יום אחד הגיע רבי חנינא בן דוסה לבקר. אמר לו, תעשה טובה, תפלל עליו. אומרת הגמרא, הניח ראשו בין ברכיו ואיצי. ככה, כפשוטו. הניח את הראש בין הברכיים והתרפא. הגמרא אומרת שאשתו של רבי יוחנן הסתכלה, אמרה לו, מה זה? אומרים שאתה גדול הדור, מה זה הדבר הזה? איך אתה תראה בשנייה אחת, כולם פה מתפללים, אתה מתפלל כל היום, לא עוזר. הבן אדם הזה ברגע אחד הניח את הראש, תראה מה קרה. אמר לה, אני כשר לפני המלך, הוא כעבד לפני המלך. מה הוא רוצה? מה זה שר, עבד? לא הבנתי מה הולך כאן. וכאן יש כאלה כל מיני הסברים. הסבר ראשון שמסבירים, אני כשר לפני המלך, אני נפגש עם המלך, שר יכול להיפגש עם המלך, אבל זה רק בהזמנות מסודרות לפי לוז. עבד שצריך להביא את הקפה, צריך כל דקה להיות צמוד, אדוני, כל שניה צריך משהו אחר, אתה יכול להביא טישו, אתה יכול להביא... הוא חייב לשבת כל היום פה. הוא צמוד למלך, אז כל הזמן הוא הכי נגיש. צריך משהו, הוא אומר לו, אתה יכול לסדר? השר, בסדר, חכה, תן להיפגש איתו, אני צריך להיפגש איתו עוד מעט, נראה, נקבע פגישה. אז הוא אומר, הוא עבד, תראה, הוא צריך, מה צריך? זה שנייה אחת, אני מוריד את הראש, מקבל. אני צריך להיפגש, וזה ככה, יש כאלה שמסבירים. יש כאלה מסבירים, וזה הסבר זה לא יש כאלה, זה אני הבנתי שהפשט הוא אחר קצת. לא כמו יש מהרשו, יש הרבה פשטים על הדבר הזה, אבל אני כשר לפני המלך, שר לפני המלך, מה זה שר? שר זה בן אדם בעל כוח בממשלה, נכון או לא? הוא שר הביטחון. נכון, יש את הראש ממשלה, אבל הוא שר הביטחון. שר הביטחון יש לו גם כוח. אז יש לי גם כוח, אני קצת שר לפני המלך. אני הראש, מה שנקרא, הגודל, גדול הדור. יש קצת כוח. אז התחושה שאתה בא עם קצת כוח, לא תמיד אתה משיג את מה שאתה רוצה, כי אתה קצת סומך על עצמך, שאתה גדול הדור. אבל הוא, מה, אחרי זה הוא עבד, הוא כלום, מי אני בכלל, אני שום דבר, רק מה הקדוש ברוך הוא נותן לי, אז זה מה שאני עושה, אז ממילא כשאתה נטול כוח בכלל, הקדוש ברוך הוא באותו רגע עוזר. לא משנה, יש כל מיני תירוצים מהעניין הזה, אבל זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, הגמרא מספרת על חוני המעגל, בזמן שכל העם רצה גשם, כולם התפללו, בכו, הוציאו טבע לרחוב, הגמרא בתענית, לא עוזר, לא יורד גשם. מגיע איזה אחד, קוראים לו חוני המעגל, עשה עוגה ככה, עיגול, עמד באמצע, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא זז מפה עד שאתה לא מוריד גשם. תשמע, זה אחלה איום. אם מישהו בחוץ, מהחוץ לבית שלך עושה עיגול, אומר לך, תשמע, אני לא זז מפה עד שאתה לא מביא 2,000 שקל. התהפך העולם, אני אומר לך, אני מפה לא זז. למה אני עונה לו? מבטיח לך שאתה תתייאש לפניי. ברור, מה השאלה? אז מה זה האיום? אתה מאיים עליי שלא תרד גשם? תשאר פה, מה הבעיה?
אין כזה דבר בביטחון, תשימו לב, בן אדם שסומך על הקדוש ברוך הוא זה איום. אם בן אומר לאבא שלו, עושה לו עיגול בחוץ בחצר, אומר לו, אבא, אני לא זז מפה שלום ויהיה 1,000 שקל. האבא כל היום יוצא מהבית לעבודה, הולך, חוזר, רואה אותו בעיגול הזה. מת ברעב, לא יושן בעיגול הזה. האבא לא יכול להסתכל על זה, וישגע אותו, כל 5 דקות יסתכל בחלון. מה המצב של הבן שלו? יפתח כל רגע. כי אבא אכפת לו מהבן שלו. אתה לא אכפת לך מה השכן שלך, שירצה מה שבא לו, אל תדאג, תתייאש. שימות, לא נורא, לא קריטי. יהיה עוד אחד. אבל האבא זה אכפת לו, זה כואב לו. ולכן אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא נלחץ. הוא לא יזוז, הוא רציני, הוא לא יזוז. והקדוש ברוך הוא התחיל להוריד גשמים, אבל מה זה גשמים? שלא ראו באותה תקופה. אומר לו חוני המעגל, לא התכוונתי ככה. התכוונתי חלש, לא כזה חזק. טוב, עשה גשמים יותר חלשים, חלש ממש. לא התכוונתי כזה חלש, אני קצת יותר חזק. אז הורידו קצת יותר. אומרת הגמרא, לולא חוני כבן המתחטא אצל אביו, חייב נידוי. על פי הלוכה הוא חייב נידוי. דקמטריח כלפי שמיא, מה זה החוצפה הזאתי? כן ככה, לא ככה, עד שכבר הוריד לך גשם, עוד יש לך תנאים. לא ככה, אני רוצה ככה, אני רוצה יותר קצת, אני רוצה קצת יותר הרבה. מה זה הדבר הזה? אבל יש פה משפט. לולא חוני כבן המתחטא אצל אביו, היה חייב נידוי. אתה מגיע היום למלך, אתה נכנס, שופך עליו את הקפה. מה זה הדבר הזה? אתה לא נכנס לפה יותר. אבל אם הבן שלו נכנס אליו ואבא, יושב עליו, קופץ עליו, הבן שלו, וזה, מלכלך אותו, טוב, תביאו חליפה חדשה, אין ברירה. מחליף חדשה, אחרי 5 דקות הבן שלו בא עוד פעם. למה לא אומרים, אדוני, שפך את הקפה, אתה לא נכנס לפה יותר. כי הוא בן המתחטא אצל אביו, שמעת? בן המתחטא אצל אביו זה כללים אחרים לגמרי. זה בכלל לא בן אדם שבא להיפגש. זה בן. בן עושה טריקים ושטיקים עם אבא שלו, מה לעשות? בן משחק עם אבא שלו משחקים של ילד גננת, בזמן שכולם עושים הפוך. כי ככה זה, בן ואבא זה גישה אחרת. ולכן אמרו לו, חוני זה כמו בן. כן ככה, לא ככה, כן כזה גשם, לא כזה גשם. הוא משחק משחקים של ילד. אבל מה נעשה? אנחנו לא יכולים לנדות אותו. זה בן ואבא. בן ואבא, אתה לא יכול להגיד לו צא החוצה. זה ככה, זה המוצר. אז זה הנקודה היא שאנחנו באים לומר בביטחון. אין הלכות בביטחון. אין פה כללים. אם היה פה שאלה מה צריך לעשות, שימו לב, היה פה הלכה ברורה. אדוני, אז זה אתה לא עושה, חד משמעית. זה נידוי, זה אין מה לעשות נגד זה. וגם כן הגמרא מספרת רבי חנינא בן דוסה, עושה מהלכים נגד הטבע. הגמרא מספרת, את שומע, בגמרא בחולין. הגמרא אומרת, הגיעה איזו מכשפה אחת, היה שיטה של כישוף, שכל בן אדם שהולך על הרצפה, לוקחים לו את האפר מתחת לרגליים שהוא דורך וזורקים עליו ומחשפים אותו. כתוב שרבי חנינא בן דוסה הלך, הגיעה איזו כשפנית אחת, לקחה מאחוריו, זה רצה לחשף אותו, בדיוק הוא הסתובב. מכירים את זה שאתה, רואים את היד ואז אתה מגרד? אז הרימה ככה את זה, ואיך שהוא הסתובב היא עשתה ככה. אמר, זה בסדר, את יכולה לקחת, את יכולה שקולי. לא מסתייע מילתך. אין עוד מלבד הכתיב. את יכולה להרים, בסדר, את יכולה גם לזרוק, אין שום בעיה, הכל בסדר. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, איך הוא עושה כזה מהלך? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, איך הוא אמר לה? כאילו מלא, אתה יודע, בסדר, תסתכל עליה, תראה שהיא בורחת, תמשיך הלאה, בסדר, הכל טוב. עברנו בשלום. אבל להגיד לה, שקולי, תרימי, את גם יכולה לזרוק. לא מסתייע מילתך, הכל בסדר. אין עוד מלבדו כתיב. מה זה הדבר הזה? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ועוד אומר רבי יוחנן, אתם שומעים? אומר רבי יוחנן והלא, למה נקרא שמם כשפים? למה קוראים לכשפים כשפים? מפני שמכחישים פמליה של מעלה. איך אתה עושה כזה דבר? הרי מלא רובה, שהשם ישמור בן אדם רוצה לראות, הוא לא מכחיש פמליה של מעלה. זה מה שנגזר, נגזר. כל מישהו, איך אומרים, לכל כדור יש כתובת. זה לא הולך כאן, הוא לא יכול להכחיש פמליה של מעלה. אבל כשפים, זה המטרה שלהם. למה נקרא שמם כשפים? שמכחישים פמליה של מעלה. אז איך אתה אומר לה כזה מהלך? ככה רבי יוחנן גדול הדור שדיברנו עכשיו. שואל את רבי חנינא, איך אתה עושה כזה מהלך? אומרת הגמרא, שני רב חנינא, דנפי זכותה. רב חנינא זה מהלך אחר, זה אין מה לדבר. אומר רב חיים ולוז'ינר, בנפש החיים, שער ג' פרק י"ב, והוא סגולה נפלאה, מכירים את הסגולה נפלאה? הסגולה נפלאה של רב חיים ולוז'ינר זה מכאן. הוא אומר, אתה יודע מה הכוונה נפי זכותה? לא הכוונה שיש לו זכויות יותר מכולם, אלא כי הוא אמר לה, מה הוא אמר לה? שקולי, לא מסתייע מילתך. למה לא מסתייע מילתך? אין עוד מלבדו כתיב.
אני נמצא בדרגה שאת לא יכולה לעשות כלום, כדאמר רב חנינא ממשיכה הגמרא ואומרת, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, עד שאין מכריזין עליו מלמעלה, שנאמר מהשם מצעדי גבר קוננו ודרכו יחפץ. אומרת הגמרא, אתה יודע למה? הוא אוחז שאף אחד לא יכול להזיז פה אצבע בעולם הזה אם הקדוש ברוך הוא לא מחליט. זה הגישה של הבן אדם. אז ממילא אין לו בעיה גם להגיד את זה, ואצלו זה לא ונשברתם מאוד לנפשותיכם. הוא בדרגה אחרת לגמרי. הוא אין לו בעיה עם שום דבר, אף אחד לא יכול להזיז פה אצבע אם לא מכריזים עליו. אז הוא אומר, ממילא אין פה שום הגדרה לעניין הזה. אז לכן גם אין פה הלכות. מצד אחד רבי יוחנן אומר לו, ההלכה אומרת לא ככה. מצד שני הגמרא מתרצת, טוב, רבי חנינא זה מהלך אחר. הוא זה לא במחלקת ההלכות הרגילות. אז זאת אומרת, יש איזשהו הלכות בעניין הזה, כלליות, אבל מי שבדרגות מסוימות, משתנה ההלכות כלפיו. לכן אין שולחן ערוך על ביטוחן. אין כזה שולחן ערוך. אי אפשר להגיד לך, אדוני, תעשה ככה או ככה. יש שולחן ערוך, כאילו, יש איזשהו קו מטבע, עוד מעט נראה. אבל בגדול, יש מרחב להלכה הזאת. זאת אומרת, תלוי איפה אתה נמצא. ולכן אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, אתה לא יכול לעשות מהלכים בדרגות גבוהות, אבל גם הוא אומר כן להפך. מי שביטחונו לוקה בחסר, אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, למרות שהשם מתעלה העלה ולמדרגה רמה כזאת, שימו לב, הרי הוא ראוי לעונש ולאחרון אף השם. אם הקדוש ברוך הוא העלה מישהו למדרגת ביטחון גבוהה, אסור לו להתנהל בדרגה נמוכה. אפילו שלכולם זה מצווה, אצלו זה עבירה, והוא יענש על זה. שמעתם? הוא אומר מי היה כזה? כמו שנתחייבו דור המדבר. מהיות צבאות השם אשר גאלם ממצרים בניסים ובנפלאות, והוליכם במדבר במסע כה מופלא, ושמר עליהם שמירה מעולה. עמוד הענן, עמוד האש היו להם מורה דרך, הענן שהגן עליהם, המן שהיה למאכלם, המים זורמים מצור החלם איש למשכם, ארון ברית השם נסע לפניהם לתור להם מנוחה, 3 ימים לפני כן לסדר להם את המקום. הענן נוסע עמם במסעם לגונן עליהם מחום השמש וכדומה, כמו שנאמר, והענן השם עליהם יומם בנוסם מן המחנה, וכמו כן היה חופף על ראשיהם בשעת חנייתם, כמו שנאמר, ועננך עומד עליהם, והשכינה הייתה שורה ביניהם, כמו שנאמר, אשר עין בעין נראה אתה השם עליהם. ומשה איש הביניים להם, שואלים אותו שאלה, מה אומר להם משה רבנו? עמדו והשמעה מה יצווה השם לכם. תבינו איזה רמות. באותו רגע הוא מקבל תשובה של נבואה, הוא לא צריך להתכונן אפילו. תבינו, את כל זה ראיתם, אני מוביל אתכם ממצרים בניסים ונפלאות, ואת כל המסלול הזה שאתם במדבר פה כבר 40 שנה הולכים, יש אוכל, יש שתייה, הכל פה בניסי ניסים. אסור לכם להתנהל ברמה רגילה. אתם צריכים להבין, אני מנהל אתכם מעל הטבע, רק מעל הטבע, שום דבר לא בטבע. אין פה שום דבר בטבע. וזה מה שהוא עשה להם גם במים. שהם הגיעו למרה. אין מים לשתות, כי מרים הם. כתוב בחז"ל שזה היה מים מתוקים. לפני שעם ישראל הגיע זה היה מים מתוקים. הקדוש ברוך הוא הפך אותם למרים בכוונה. הוא רצה להראות להם ששום דבר לא בטבע. ואז ברוך הוא אמרו, מה זה? זה מים מרים, אי אפשר לשתות. אמר לו, קח עץ, ויורהו השם מעץ, וישלך אל המים. מה זה ויורהו? לא כתוב ויראהו. ויורהו, מלשון הוראה. ויורהו השם מעץ, וישלך אל המים וימתקום. שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. שם מה הוא שם לו? אומרים חז"ל, הוא רצה ללמד אותם. איזה עץ הוא לקח? אמר לו, קח את העץ הכי מר בעולם, תזרוק אותו למים המרים, וימתקו המים. בכוונה. למה? להראות להם שאני לוקח דבר מר, הכי מר בעולם, העץ הרדופני, אומרים חז"ל, יש כאלה אומרים העץ של זית היה, העץ הכי מר שיש, תזרוק למים המרים ותקבל מתוק. להראות לך, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחזק להם את האמונה, להראות להם שאני שליט בכל הבריאה, אני מחליט מה יהיה, לא משנה הדרך, לא ההשתדלות כאן יהיה המהלך. לכם אסור להתנהל בצורה טבעית. ואם אתם תתנהלו בצורה טבעית, זה עבירה בשבילכם. ואיפה זה כתוב בחז"ל? הווה אומר, אם יחסר הביטחון לאנשים כאלה, אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, הרי זו אשמה חמורה שבחמורות. כמו שאמר אליהם משה כשנתייראו להיכנס לארץ כנען. הוא אומר, כשהם התחילו לבקש לשלוח מרגלים, זה נהיה עבירה עליהם. למה? כמו שכתוב בפרשת דברים, הוא אומר. בפרשת דברים בהתחלה הוא אומר, משה רבנו מה אומר להם? ואומר עליכם, באתם עד ההר האמורי אשר השם אלוהינו נותן לנו. ראה נתן השם אלוהיך לפניך את הארץ, עלה רש. כאשר דיבר השם אלוהי אבותיך לך, אל תירא ואל תחת. אומר להם משה רבנו, תקשיבו, בלי שום מלחמות, הכל בסדר. קיבלנו הוראה לעלות לארץ ישראל, רק תעלה, תיכנס, זהו, נגמר. קיבלנו הוראה, לא?
בעיקרון על פי אנשים בדרגה כזאת של גבוהה של ביטחון ואמונה וביטחון בהשם, הם לא אמורים לשאול שום שאלה, פשוט אמורים לקום ולהיכנס לארץ. כתוב בחז"ל שאם הם לא היו נכשלים בחטאים, תוך 3 ימים מהרגע שהם יצאו במצרים הם היו בארץ ישראל. מקבלים את התורה בארץ, לא במדבר. אבל הטעויות מתחילות, וכשעושים טעויות 40 שנה, אז מסתובבים 40 שנה. אבל בעיקרון הם היו בדרגה, ראה נתן השם אלוהיך לפניך את הארץ, על הרש. ותקרבון אליי כולכם, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו. רגע, אתה מדבר על מלחמות? חכה, אנחנו צריכים מלחמה, צריכה מרגלים, צריך לשלוח, צריך לבנות תוכניות של רמטכ"לים. זה לא עובד ככה. אתה צודק שזה לא עובד ככה. אצל כולם זה לא עובד ככה. אצלך זה לא אמור לעבוד ככה. אצלך אתה לא אמור לשאול שאלות. אתה בדרגה כל כך גבוהה, שום דבר אצלך לא טבעי. איך אתה אוכל במדבר? תגיד לי, איך יצאת ממצרים? אתה באת עם חרבות? נלחמתם שמה? שום דבר לא היה, רק השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אתם, אומר התרגום, אתם תשתקון. אתם אל תדברו מילה, אל תדאגו, את העבודה אני אעשה. יצאתם ממצרים עם כל 10 ניסים. הובלתי אתכם את הים. אתה קראת את הים? ככה? אתה קראת אותו? לא קראת שום דבר בים. הים נקרא בלעדיך. הלכת במים, סידרו לך את המדבר. במדבר איך אתה אוכל? אתה זורע, מקבל חיטים, מה אתה מקבל במדבר? במדבר אתה מקבל אוכל ממני. מן, שתייה, מאיפה יוצא לך שתייה במדבר? מצור החלמיש, איך בדיוק נהיה צור חלמיש מים? היקע בזה ויצא מים, מה זאת אומרת? הכל כאן, אין לך שום דבר טבעי שקורה כאן. עננים שמקיפים אותך מעל הטבע, עננים שמסדרים לך את הלילה לקבל תאורה. אתה עובד כאן הכל בנס, אין שום דבר פה טבעי. חוץ ממה שאתה הולך. זה הדבר היחיד. ואתה כשמדברים איתך על מלחמה, רגע, בוא נעשה תוכניות, בוא נלך לשלוח מרגלים, בוא ננהל את הכל. וכאן הוא אמר, כאן הם נכשלו ותקרבו אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא אליהם ויטב בעיניי הדבר ויקח מכם 12 אנשים איש אחד לשבת. למה ויטב בעיניי הדבר? משה רבנו אומר להם, זה דווקא אהבתי את הרעיון שאתם מבקשים מרגלים. אומר רבנו אברהם בן הרמב"ם, שים לב, זה לא בדיוק נכון. הוא אומר, כתוב במפורש, בתחילת המעשה אמר אליהם ככתוב במפורש בספר הדברים, האלה באתם עד הרי אמורי, ראה נתן השם אלוהיך לפניך עלי רש, ואז עם כל זאת נטו וסרו מן הביטחון הגמור, וסמכו על אמצעים רגילים. עוד פעם, זה לא אמצעים נמוכים, זה אמצעים רגילים, כמו שצריך להיות. אמרתם נשלחה אנשים לפנינו, יחפרו לנו את הארץ, והוא, משה רבנו עליו השלום, מילא את משאלתם מתוך התחשבות בחולשתם. כמו שאמר ויטב בעיניי הדבר. ודבר זה, כלומר מילוי משאלתם לשלוח מרגלים, נעשה במצוותו יתעלה, כמו שנאמר קודם בספר במדבר, ודבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים. אני לא אמרתי לך לשלוח, אתה רצית לשלוח. זה בעיה שלך, אני אמרתי לך תעלה לארץ, הנה בבקשה, כנס, אני אמרתי לך מילה שלי, אתה נכנס. אתה רציתם, אתם רציתם, אז אתם רוצים. וכשחזרו המרגלים ואמרו מה שאמרו, גבר פחדם. על שנטו אחר האמצעים הרגילים שהרחיקו אותם להסתכל באיזו מדרגת השגחה העליונה נמצאו. הם הצליחו להחליש להם את הביטחון. איך מצליחים להחליש את הביטחון? אתה יודע איך? מסתכלים. העיניים, דיברנו על זה בפעמים שעברו, העיניים שלנו מפילות אותנו, וזה מה שנקרא ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שאתה מסתכל כל הזמן בעיניים. אני אמרתי לך, תלך במסלול הזה, אתה תצליח. ואתה תמיד בוחר את המסלול השני. כי המסלול השני נראה הרבה יותר טוב, הרבה יותר ירוק בנקודת ההתחלה. אבל אני מספר לך שזה לא נכון. מי שהולך במסלול הזה מצליח כי אני אמרתי. כי אני אמרתי שאתה תצליח. עזוב, אל תשאל שאלות. תלך במסלול ותראה את ההצלחה. תסתכל היסטוריה מי הצליח. תסתכל על כל היהודים בהיסטוריה, כך תוציא היסטוריה, איזה יהודים נמצאים פה היום, כאן איתנו היום, שנמצאים פה בארץ ושומרים תורה ומצוות. ושיש היום לילדים שלהם מה שהם צריכים, והם מקבלים את מה שהם רוצים, וברוך השם יש להם התפתחות. ואיזה יהודים נמחקו מדפי ההיסטוריה של העם היהודי, נמחקו, לא נשאר מהם זכר. כל אלה שבחרו לפני 100 שנה, 250 שנה, בהשכלה או בכל מקום אחר, בחרו דרך מסלול חדש, כולם מתבוללים. אנחנו מדברים פה על 85% התבוללות כבר לפני 200 שנה. לפני 150 שנה כבר. נמחקו מדפי ההיסטוריה של העם היהודי. הילדים שלהם גויים, הנכדים גויים, המסלולים שלהם בכלל לא נמצאים פה איתנו בכלל. אז זאת אומרת, מי ששמר ועשה את מה שאמרו, הלך במסלול הנכון, בתמימות עם הקדוש ברוך הוא,
הצליח והצליח להתקדם, לאט לאט ובטוח. אבל מי שלא, הלך לפי מסלולים אחרים, איבד את הכל, לא נשאר ממנו כלום. ולכן הוא אומר, הם הלכו, רצו לשלוח מרגלים, שימו לב. אין בעיה, לך תבדוק. ואז מה הם ראו? ראו עוג מלך הבשן, ראו את סיחון מלך האמורי, איזה גדלים של אנשים בחיים לא ראו, איזה גדלים. כתוב למה קראו לו עוג מלך הבשן, שם כתוב שם לגבי בני ענקים. למה קראו להם ענקים? מעניקים חמה בקומתם, הם מסתירים את השמש. הגדלים שלהם, הם עושים צל על כל האזור, ברוב הגודל. אתה יודע מה זה אומר? הם אומרים, אנחנו כאלה חגבים, מה אתה מדבר? אתה מתכנן לנצח אותם? אתה לא מבין בכלל איפה הם נמצאים, איפה אתה? אתה כזה ג'וק, הם דורכים עליך. אין סיכוי בכלל. מי אמר שאין סיכוי? הקדוש ברוך הוא אמר שיש סיכוי, מה זה אין סיכוי? הוא אמר אתה נכנס. לא, אבל אתה הסתכלת? מה קרה, מה עשית? אמרו, אנחנו לא יכולים לעלות כי חזק הוא ממנו. חזק הוא מהקדוש ברוך הוא, האלה הם יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא. כביכול הם הגיעו לדרגת כפירה. למה? אני רוצה להסתכל. אני רק רוצה לבדוק. מה העניין שלך לבדוק? מה זה יעזור לך? מה זה ייתן לך? סך הכל זה יגרום ללב שלך להיות פחדן. זה כל הסיפור. אם אני עכשיו אפתח לאיראן, אפתח לך את כל מה שיש לכל האויבים שלנו, השם יבלע אותם, יפתח לך את כל האוצרות שמה שהם יכולים להעיף עלינו. אתה תשקשק. אתה לא צריך לדעת את זה, אתה צריך לדעת שלעם ישראל יש הגנה, אתה תעשה את מה שהשם אומר, כל מה שיש להם זרוק לפח. וזה מה שקורה, לעם ישראל יש שכבת הגנה מוחלטת, הם זורקים לפה מאות ואלפי טילים. מה שהם זורקים 2 טילים לסעודיה ולכל מיני מקומות בעולם, אתה רואה טיל אחד מה עושה להם, איזה נזקים מטורפים, במיליארדים של דולרים נזקים, ואנשים וחיי אדם נספים, וכאן זורקים לאלפים ולרבבות וכלום. הם משתגעים, הם יכולים לצאת מהכלים. יש שאלה איך קוראים לזה, לעיתון הזה של אמריקה, ניו יורק טיימס. שאלה לפני קרוב ל-15 שנה, כבר פרסמו את זה, שראיין שם כתב את זה אחד איש חמאס. למה אתם זורקים קסמים וטילים על ישראל? אז הוא אמר לו שאנחנו רוצים לפגוע בזה. הוא אמר, אבל תגיד לי, הטילים שלכם לא עובדים. אמר לו, למה? הוא אמר לו, תשמע, הכל נופל בשטח פתוח. איך זה יכול להיות? הוא אמר לו, תקשיב טוב מה שאני אומר לך. הטילים האלה עברו ניסיונות והם מדויקים, חבל לך על הזמן. אז הוא אמר לו, אז מה קרה? למה זה לא פוגע אף פעם? אז הוא אמר לו, כי האלוהים שלהם שומר עליהם. אז הוא אמר לו, נו, אז למה זה ממשיכים לזרוק? אני אומר לכם, זה משהו בעיתון מפורש. אז הוא אמר לו, אולי השם יכעס עליהם, אולי אלוהים שלהם יכעס עליהם פעם אחת וזה יפגע. בשביל זה שווה לנו לזרוק את כל הטילים האלה, כמו בלעם. אני צריך את השנייה הזאת, זה מה שאני צריך. אז זה צריך לדעת שעם ישראל מוגן. מה זה משנה להסתכל? ההסתכלות רק מפחידה אותנו. ואמרו, אנה אנחנו עולים. כמו אנשים, אני תמיד הושבתי אברכים, אתם שומעים? הושבתי אברכים, שאלתי אותם, עכשיו מושיב אותך בן אדם. תראה איך בן אדם מפחידים אותו. מושיבים אותו, אומרים לו, תגיד לי עכשיו בוא תספר, כמה ילדים יש לך? 5. כן? ואיך אתה מתכנן לחתן אותם? תראה, יש לי ככה, אין בעיה, זה הראשון. מה עם השני? מה עם השלישי? אתה יודע שזה גודל החיים, ההוצאות גודלות, אתה יודע. כן, כן, מה עם הרביעי? ומה עם החמישי? בשנייה אני מפחיד אותך? טוב, אז בוא תעשה את זה. ככה עושים, מצריכים את כל הגמח המרכזי וכל החברים של כל העמותות למיניהם. תוך 5 דקות עושים לך שאלון, אין לך תשובות. אז נו, אז אמרתי לך, תבוא לישר לגמח המרכזי, מה השאלה? אתה חייב לשים פה יחידות ושם יחידות ושם יחידות, כל מיני טריקים. ב5 דקות. ברור שאין לי תשובות, אבל אני לא אמור לתת לך תשובות. הקדוש ברוך הוא אמר, תשב תלמד, תשאיר לי את הכל. החשבונות בנק אצלי, תרגיע, הכל בסדר. אבא שלך היה לו 7 ילדים, חיתן את כולם. איך אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה אומר? שאל אותי לפני איך אני מחתן את כל הילדים, אתה לא יודע. שאל אותי אחרי איך חיתנת את כל הילדים, אני גם לא יודע. אני יכול להגיד לך משפט אחד, כשזה הגיע, הקדוש ברוך הוא עזר על כל ילד וילד. אני לא יודע, אבל אני לא זוכר כבר מה היה. אבל אני זוכר שכל ילד שהיה צריך להתחתן, באותו רגע היה משהו, הסתדר משהו, עד שאל אותי איך. זה מה אני יודע. אז זה גם כן, בן אדם לא אמור לספק תשובות. אתה לא אמור לדעת מה הולך לקרות, אתה לא נביא. הקדוש ברוך הוא כל רגע, מי שיש לו ביטחון בהשם צריך לדעת שכל רגע הקדוש ברוך הוא חושב את כל העולם מקצה לקצה ברגע אחד. הוא לא צריך את כל הזמן שלך. מה זה בשבילו? אחד אומר, אני צריך לתכנן, אני צריך לארגן איזה 20,000 שקל, עוד איזה שבועיים, אני לא יודע מה לעשות. זה שבועיים אצל הקדוש ברוך הוא לארגן 20,000 שקל, זה שטויות, זה ים של זמן. זה אין סוף זמן. מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא 20,000 שקל? וכן על זה הדרך. לכן כשבן אדם מסתכל כל הזמן, ישר הוא נלחץ.
מה, איך אתה עושה? איך תגיע? למה אתה אמור להסתכל? אני אמרתי לך, תשם את מה שאני אומר. אני מסדר. מכאן אתה יכול לעצום את העיניים. אל תדאג, הולך בתום, הולך בטח. אם אתה תהיה תמים איתי, אני אהיה תמים איתך, אנחנו ניסע הכי טוב שבעולם. אתה תשחק משחקים, שום בעיה. השם צילך על יד ימיניך. אל תחשוב שאתה עובד עליי. אתה עובד על עצמך. אתה מוזיז את היד בצל, מה נראה לך שהצל עוצר? אתה מוזיז את היד, אתה תתעקם, הצל יהיה עקום. אתה תתיישר, הצל יהיה ישר. אל תבוא אליו אחר כך, תגיד למה לא היית איתי. איך אמר לי מישהו, אל תחפש את הקדוש ברוך הוא במקומות שאתה לא נמצא בהם. זה בערך מה שרבנו אברהם אומר. חפשים את הקדוש ברוך הוא במקומות שאתה לא נמצא. אתה בכלל במצב עוד שנייה כפירה, הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את התגובות של ביטחון הכי גבוה. זה לא עובד ככה. זה או שאתה הולך איתי או שאתה לא הולך איתי, תחליט. ולכן, זה הבחינה הוא אומר, הם הלכו, רצו לראות. כשהם ראו, הם נפלו בעניין הזה של הביטחון. ואז מה הם אמרו? ויפנו ויעלו הערה ויבואו נחל אשכול ויקחו בידם, ואז הם ראו את כל הגדלים. ואז התחילו לבכות. מה אמרו? אנה אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבנו לאמור עם גדול ורם ממנו, ערים גדולות ובצורות בשמיים וגם בני הענקים ראינו שם. אומר ואני אמרתי לכם, לא תעצון ולא תירון מהם, מה אתם דואגים? השם אלוהיכם ההולך לפניכם, הוא יילחם לכם, ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. ובמדבר אשר אתה ראית, אשר נשאך השם אלוהיך, כאשר יישא איש את בנו, בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה. ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוהיכם, נו באמת. אתם הולכים פה מסלול שלם, הכל לא ביקשו מכם להרים אצבע, להרים חרב לא ביקשו. עשיתי לכם מסלול שלם בשביל איזה בן אדם אחד, מי זה עוג בן לך בשן? תגיד לי, לא חלה עליו התקף לב ואירוע מוחי. זה משנה איזה גודל הוא בשביל אירוע מוחי. אירוע מוחי זה ככה מפיל את הבן אדם, לא משנה כמה כוח יש לו. התקף לב ברגע אחד. שים לו ציפורן חודרנית, הוא הולך כבר כמו לולב, על מה אתה מדבר? מה זה משנה הגודל? הקדוש ברוך הוא בדבר קטן מפיל לך ערים וגבעות, מה הוא צריך את כל זה? מה אתה מסתכל עליו כאילו מי הוא בכלל? אתה לא מבין, הוא לא צריך את כל הכוח הזה. ולכן הוא אומר, מה אתם נבהלים מהדבר הזה? בדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוהיכם, ההולך לפניכם בדרך, לתו לכם מקום לחנותכם באש, לילה להראותכם בדרך שתלכו בה וענן יומם. אבל הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל. אבל עם ישראל נמצא בדרגה כל כך גבוהה, הוא אומר, ובעצם השם ביקשו לשלוח מרגלים, זה היה עבירה. כי הם רוצים אמצעים רגילים, והקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם לא שמה. אני מרים אתכם למקומות הרבה יותר גבוהים מזה. ולכן הוא אמר להם, כתוצאה מסטייתם מן הביטחון השלם, הביאו עליהם את חמת אלוהים ועונשו, ככתוב, ויקצוף וישבע לאמור. אם יראה איש באנשים האלה את הארץ, הקדוש ברוך הוא נשבע שהם לא ייכנסו לארץ. וכך זה מפני חוסר ביטחונם, כמו שנאמר בפרשת שלח לך, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. כמה אני עושה להם ניסים, כמה נפלאות, זה לא עוזר. תקשיב כמה שאני עובד איתם, קשה עם כשעורף אלה. 40 שנה עקוד בדור ואומר, עם טועה לבב הם. מה זה? אשר בחנוני, נכון? מה כתוב בלכו נרננה? בחנוני, ניסוני, גם ראו פועלי. 40 שנה הם רק בודקים אותי, בוחנים אותי כל שנייה, כל דקה, לא נותנים צ'אנס. משחקים איתי כבר 40 שנה, עקוד בדור, אני 40 שנה מתקוטט איתם במדבר. כל דקה מנסים אותי, כל דקה מתלוננים, כל דקה בודקים, די! העם טועה לבב הם לא ידעו דרכי, עד שהגיע למצב אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי, נשבעתי באף, שהם לא ייכנסו יותר לארץ ישראל. וגם זה רחמים של הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, לולא הפסוק הזה, לא היו נכנסים לעולם עם ישראל. מה הוא אמר? אשר נשבעתי באפי. הקדוש ברוך הוא כבר שהוא נשבע, הוא כבר עשה פתח לנדר. הוא אמר, נשבע במה? בקצף, בכעס. אשר נשבעתי באפי. אז יש פתח לנדר. אם היית יודע שאתה תירגע, היית נשבע? לא. הייתי בכעס. בגלל שהיית בכעס, אז לכן נשבעת, אז יש פתח לנדר. שאחרי שתירגע, אתה יכול להכניס אותם. הקדוש ברוך הוא כבר הכניס את העניין הזה. אז זה צריך לדעת שאנחנו נדבר בעזרת השם בשבוע הבא בסייעתא דשמיא, עוד פרק שלם בתהילים, ששם בעצם מובא העניין הזה של כל המסלול של עם ישראל, מהיציאה במצרים עד המסלול שאנחנו מדברים עכשיו, שהקדוש ברוך הוא מתקוטט עם עם ישראל, ונלמד את היסוד הכי קשה של הביטחון. בעצם הביטחון נמצא בלב. שימו לב, הלב הוא מגיב לא לפי איך שאתה מתכנן. זה האדם צריך לדעת. לפעמים חושבים שאני מבין את האמונה בשכל,
אז מצוין, הבנתי בשכל מעולה, מה אני צריך יותר מזה? מה המרחק בין השכל לבין הלב? אמר הסבא מסלובודקה, כשהייתי צעיר הייתי בטוח שהמרחק בין השכל ללב 40 סנטים. גדלתי עוד טיפה, הבנתי שהמרחק ביניהם שמיים וארץ. אומר גדלתי עוד טיפה, הבנתי שזה מזרח ומערב. אומר היום אני אומר לכם, בתור זקן, זה שתי אנשים. זה שתי אנשים נפרדים, זה שתי מוצרים. אתה יכול להבין בשכל משהו והלב בכלל לא איתך. זה בכלל לא מעניין אותו הסיפורים שלך. כאילו בשביל לשכנע את הלב צריך שהשכל יבוא. זה כמו בן אדם שעכשיו לא יודע את הנתונים, ואתה עם השכל שלך אמור לשכנע אותו. זה שני מוצרים, נפרדים. ולכן התורה גם יודעת את זה, והתורה מצווה וידעת היום. זה שאתה ידעת היום זה לא עוזר. והשבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוהים בשמיים ועל הארץ מתחת דנות. לא עוזר החומר הנתונים שאתה אומר הבנתי בשכל. זה לא יקדם אותך. מה שיקדם אותך זה להוריד את זה מהקומה הזאת לקומה הזאת. הלב לא מעניין אותו הסיפורים שלך. אתה צריך להשתכנע כל כך ולשכנע אותו ברמה כזאת שכבר הלב יהיה משוכנע. זהו. אני עם הקדוש ברוך הוא הולך עם לב רגוע. עד אז הלב מפרפר. בעזרת השם שבוע הבא נלמד את היסוד הזה. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. ברוך.